ראיון עם חגי שפר. הראיון מתקיים בביתו המרווח בעיר מודיעין. התאריך הוא ה-20 ליולי 2026. חגי, בבקשה. אני חגי שפר, נולדתי ב-1946 בקיבוץ טירת צבי, למעשה בבית חולים עפולה. להוריי מרים ואיזי שפרינגר. בן בכור, היינו 4 אחים במשפחה. הוריי הגיעו לישראל בסוף שנות ה-30. אבי נולד בהרבורג, ליד המבורג. הוריו הגיעו לגרמניה מפולין ב-1908, הוא נולד ב-1916. גדל שם כנער, בגיל 10 בערך הם עברו לברלין, שם הוא השלים את לימודי בית הספר העממי היסודי ושנה אחת מהבית ספר התיכון. בגיל 16 הוא השתייך לתנועה ציונית דתית, והוא החליט שהוא רוצה לעלות לישראל. ב-1932 התחילו להתגלות סימני אנטישמיות, והצעירים בתנועת הנוער החליטו שהם רוצים לעלות. בשביל זה הם היו צריכים לעבור הכשרה כדי לקבל אישור, סרטיפיקטים, אם יש להם תעודות שהם עברו הכשרה ויש להם איזשהו מקצוע. האישור הוא דרך הסוכנות, אבל מטעם הסרטיפיקטים, כדי שהממשל הבריטי, המנדט הבריטי, יקבל אותם וייתן להם להיכנס לארץ. וכך הוא נדד בין צ'כיה לגרמניה. בסוף הוא היה במקום שנקרא בלנקנזה בגרמניה, שם הוא עבר את ההכשרה. היו לו ניסיונות, פעם ניסיון אחד בגיל 16 בנאיביות, הוא חשב שהוא יכול לבד להגיע לנמל מרסיי ולעלות על אונייה, הוא ניסה להיכנס לצרפת והחזיר אותו, אבל זה אפיזודה. בקיצור, ב-1936 הוא עלה ארצה, הוריו עלו 2 אחריו, ואחרי הכשרה בקבוצת, בכפר יבץ, ב-1937 עם ראשוני טירת צבי הוא עלה מבית אלפא והקימו את קיבוץ טירת צבי. אמי נולדה בסלובקיה, באזור הטטרה הגבוהה, מקום שנקרא סטרה לובובניה, עיירה קטנה, שהייתה בה קהילה יהודית, קהילה קטנה. הוריה היו זוג מעורב, אביה היה חסיד, שייך לקהילה החרדית, אמה הייתה ליברלית. היא למדה תיכון שנתיים במקום בעיירה גדולה יותר, ליד פופארד, קז'מרון נקרא. היו לה עוד 2 אחים, אח ואחות, אותה למדה איתה. אמא שלחה אותם למסגרת של עליית הנוער, וכך הם יצאו ב-1939, בסוף מרץ 1939, הם יצאו במסגרת של עליית הנוער, הם יצאו והגיעו לארץ. הוריה, מכיוון שאביה היה שייך לקהילה החרדית, הרב נתן להם הוראה שהם לא זזים ולא עולים לישראל, וכך היציאה של אמי ואחותה היוו איזושהי פשרה בין ההורים, והמשפחה שנשארה בסלובקיה הועברה למחנות ריכוז ושם הושמדה. אנחנו היינו כבר כמה פעמים בסלובקיה, ולאחרונה גילינו גם אחת מהמצבות של דוד שלה. הם היו 10 ילדים, צ'כוסלובקיה, ואחרי שהגרמנים נכנסו לצ'כיה ועוד מתחים בין הצ'כים לסלובקים, פרדו 2 המדינות, והם חיו בסלובקיה.
כמו שאמרתי, כפשרה, האח הקטן נשאר בבית עם הוריו, והם לא שרדו את השואה. היו שליחים מהסוכנות שארגנו אותם, חלק מהם, או עיקרם אני מניח, היו אנשים שגדלו בקהילה בגרמניה, וגם בצ'כיה. אמי הייתה קשורה לאורך שנים עם אלה שהנהיגו והובילו אותם והוציאו אותם מצ'כיה. אגב, היציאה שלהם הייתה ממש כשהגרמנים כבר היו בתוך פראג, ובפסח, ממש בחג הפסח, ביום הראשון של פסח, הם הלכו ברגל לתחנת הרכבת בשקט, עם איסור לא לדבר עברית, עם תרמיל גב, וכל הציוד שהם לקחו איתם היה מה שנכנס לתרמיל, ועלו על הרכבת, והרכבת הובילה אותם לשטרסבורג בדרך למרסיי. בשטרסבורג הקהילה ציידה אותם באוכל, כשר לפסח. כולם עלו דרך מרסיי, כן. והם המשיכו למרסיי, כשאמי בדיוק הייתה בת 16, היא הגיעה לארץ. בארץ היא עברה לבית צעירות מזרחי במשך שנתיים, ואחר כך לכפר הנוער, שם היה לה כבר תפקיד של מדריכה. היא גם איזה כפר הנוער? כפר הנוער הדתי בכפר חסידי. כן. והיא גם גויסה לטפל ולקלוט את העלייה של ילדי טהרן, איזושהי חוויה מיוחדת במינה. בהמשך היא הצטרפה לגרעין שהיה מיועד להקים את מסורת יצחק. והגרעין הזה עבר הכשרה בקיבוץ טירת צבי, ושם היא פגשה את אבי, וכך שהגרעין עזב את טירת צבי ועבר למסורת יצחק, היא נשארה בטירת צבי, התחתנה עם אבי, ושם התחיל הסיפור שלי. קיבוץ טירת צבי עלה כקיבוץ דתי ראשון על הקרקע. היה הקיבוץ הדתי הראשון, הוא עלה בתמוז 1937 במסגרת חומה ומגדל. הקיבוץ הדרום-מזרחי הכי רחוק בעמק בית שאן, הקרוב ביותר היה מעוז חיים מצפונו, ובית אלפא, ניר דוד, שהיו מכיוון מערב. וחברי הקיבוץ, או תנועת ההתיישבות, החליטה שזה המקום הרחוק והמתאים ביותר כדי לכבוש בעצם את שטח מדינת ישראל. הקק"ל רכשו כ1,000 דונם באזור הזה, ומוקפים בבדואים וערבים מקומיים. הם היו שם מרחק של כמעט יום הליכה, נסיעה מעין חרוד ובית אלפא. בית שאן הייתה עיר ערבית לגמרי, לא היה שם נפש יהודי אחת, ולעבור את בית שאן זה היה כל פעם משימה. אבל אני רוצה לחזור רגע לבסיס. האם כשהוריך ובני דורם עוד היו בגרמניה או באירופה, האם כבר היה ברור להם שהם יעסקו בחקלאות? חקלאות הייתה משאת נפשם של הציונים באותם זמנים. ציונות הייתה גם לגאול את האדמה במדינת ישראל, ליישב את ארץ ישראל. הם רק חלמו על מדינה, אבל היה ברור לגמרי, כי חקלאות היה דבר שלא ניתן היה ליהודים בגולה לעסוק בו. ולכן חלק מהציונות היה להיות עובדים חקלאים. וזאת הייתה באמת משאת נפשם. איך הוריך האירופים, ולא רק הם, התמודדו עם מזג האוויר בקיץ? היה קשה מאוד, אבל זה היה אחד מהקשיים, והם קיבלו אותו באהבה. אבי סיפר לי בגאווה רבה איך הוא התחרה בפועלים פלסטינים ליצור גומות סביב בפרדסים, והמרוץ מול הערבים המקומיים היה בשבילם אתגר עצום, כדי להראות שגם הם גם הצליחו. התמרים ניטעו קצת יותר מאוחר, אחרי
סטולר מכנרת, הביאו את החותרים מעיראק וכולי. התמרים ניטעו בשלב מאוחר יותר בקיבוץ, וטירת צבי היום מהווה אחד היצרנים הגדולים ביותר של תמרים ובעיקר של לולבים בישראל. במקביל יש להם את המפעל בשר, שזה הוקם בזכות הימצאות של עדרי בקר באזור של הפלסטינים שישבו, הבדואים, והקיבוץ החליט, חיפש מקורות פרנסה נוספים לחקלאות, וכך זה התפתח עם הרבה סימני שאלה האם זה מתאים לקיבוץ או לא מתאים לקיבוץ. בסוף זה איטי מאוד. גדלתי כנער בקיבוץ בלינה משותפת שהייתה דבר מאוד מקובל בקיבוץ, וחשבנו שככה חיים בעולם כולו. גם בקיבוץ הדתי היה קיבוץ לידינו, שכן שדה אליהו, שהוקם שנה אחרי שהוקמה טירת צבי, ששם בחרו שילוב אחר של לינה ליד ההורים בחלק מהזמן, בחלק מהגיל הצעיר. בטירת צבי אימצו את השיטה האחרת שמאפנה את היכולת של ההורים לקום בזמן לעבודה ולחסוך במספר האימהות שאמונות ומטפלות בילדים, וכך גדלנו בבתי ילדים, לא ראינו בזה בעיה. אין הנציב נוסד הרבה אחרי, לקראת, בשלבים מאוחרים יותר של שנות ה-40, ואחר כך שלוחות, ואלה היו 4 משקי הקיבוץ הדתי בעמק בית שאן. בשנה הראשונה, בכיתה א', עוד למדנו בקיבוץ בטירת צבי. הכיתה שלנו הייתה כיתה קטנה של 7 ילדים, 6 בנים ובת, ורק בכיתה ב' נוסד בית הספר המשותף בשדה אליהו, שבו התרכזו הילדים מ4 הקיבוצים, טירת צבי, שדה אליהו, עין הנציב ושלוחות. מעין הנציב ושלוחות היה 2 ילדים, 3 ילדים בסך הכל. היו עדיין כיתות קטנות, ושם למדתי את כל 11 שנות הלימוד הנוספות, ושם סיימתי את בית הספר התיכון. עדיין בלי בגרות. בגרות הייתה בעיה, חששו שמי שיהיה לו בגרות ירצה לצאת ללמוד, ואז הוא לא ירצה לעבוד בחקלאות. ורק בזמן, כשהגענו לי"ב, אז הסכימו שנעשה מספר בחינות מתוך 5 בחינות בגרות שהיו אז. הסחנה תמיד היה, וגם היינו מגיעים לסחנה מעת לעת, על אופניים או עם טרקטור ועגלה. אבל היה לנו בריכה בקיבוץ. בריכת ההגירה הקטנה שהייתה אז בקיבוץ, שהיו בה אולי 15-20 אלף מטר קוב תחולה, שימשה אותנו גם לבריכת שחייה למשך הרבה שנים. בחום הנוראי של עמק בית שאן, זאת הייתה ברכה משמיים, שאפשר היה להיכנס לבריכה. לימים זה נראה מגוחך, הבריכה עם מים עכורים ועצות בתוך המים, תמיד היינו צריכים להיזהר לא להסתבך יותר מדי בעצות, שלא נוכל לצאת מהצלילות שם. נושא הביטחון היה נושא שהשפיע מאוד על החיים שלנו. אני זוכר היטב בגיל צעיר את השריפות הענק שהבעירו הערבים מול הקיבוץ בתחילת שנותיו, ופתאום ראית מסך של עשן מדרום וממזרח לקיבוץ שמתקרב אל הקיבוץ, ששדות החיטה בתקופת האביב הקיץ בערו. אני יכול לספר שב-1938 הגיע וינגייט לקיבוץ, ותחילה לא ידעו מי הוא, חיפשו ופשפשו בחפציו בחדר שניתן לו, באחד מחדרי הבוץ שהקימו אז בטירת צבי, ומצאו שהוא קצין בריטי.
וינגייט צייד לגייס 12 חברים, ביניהם אבי, נתן לכל אחד רובה ו100 כדורים, והודיע להם שהוא מקים כאן את הצבא הישראלי הציוני בארץ ישראל, ואכן הוא לקח אותם לכמה מערבים ומסעות לילה. הארוך והמפורסם יותר ביניהם היה שלקח אותם לכיוון טובס עד ואדי מאלי, באזור של מחולה, ממחולה והלאה. היו לו ידיעות שעומדת להיכנס שיירה. הוא אמר להם, אם יש 5 ערבים, לא צריך להעיר אותי. הירדנים לא היוו את הבעיה, הכנופיות המקומיות היוו את הבעיה, בצפון השומרון, בעיקר מטובס, והתקפות גדולות היו על ידי הצבאות הירדנים, הערבים שהתחילו להתגבש, על ידי קאוקג'י. התקפה אחת הייתה בתחילת שנות ה-40, התקפה שנייה הייתה ערב יום העצמאות. באדר, ההתקפה הגדולה, שקאוקג'י גייס כ-600, גדוד של 600 ערבים מצוידים במכונות ירייה, במרגמות, החליטו לכבוש את טירת צבי. היה ידיעה מוקדמת בטירת צבי, המגינים עצרו את הנשק עד לרגע האחרון שהתקרבו אליהם התוקפים הערביים. ירד גשם, פתאום ירד גשם שוטף, והם פתחו באש. המערכה הזאת הסתיימה בניצחון של מעטים, מספר כלי הנשק והחברים שהיו בטירת צבי היה בסביבות 100 מול 600, עם 600 עם מרגמות ומקלעים, שהם ישבו על תל אבו פראג', נקרא היום תל הטירה, מעל הקיבוץ, ועל הרכס שמעל הטירה שבה התבצרו החברים. ותוצאות הקרב היו שנהרגו כ-56 או 60 פלסטינים ערבים מהצבא של קאוקג'י, מפלה גדולה ביותר. זה היה הנקודה הראשונה שהוא ניסה לכבוש ונכשל בכישלון חרוץ. למחרת הופיעו בעיתונות בעולם, כולל בניו יורק, ידיעות על הניצחון של קיבוץ טירת צבי. בארץ, מסיבות פוליטיות, פחות נתנו לזה פרסום. כן. זה הפתיע גם אותי לשמוע במשך השנים, אבל זה החלק של הביטחון, היווה נושא מאוד חשוב בטירת צבי. בכלל, מדברים על הקיבוצים שהם קיבלו את הכל במשך כ-20 שנה בטירת צבי, התמודדו עם בעיות קשות מאוד של ביטחון, ועם בעיות של פרנסה. אני זוכר שאבי היה, כילד, היה מקבל כגזבר של הקיבוץ, או כמרכז משק, היה מקבל גם גמחים מחברים מהפועל המזרחי בקריות. לימים הכרתי את האנשים, יכלו לאפשר לקיבוץ איזשהו אורך נשימה, איזשהו אשראי שלא יכלו לקבל ממקום אחר. אבל הקיבוץ בעזרת השם הצליח והגיע ליציבות כלכלית וכל מה שצריך במשך השנים. רק להשלים את תבנית נוף ילדותך, האם אתם הנערים טבלתם את רגליכם בירדן? כן, לימים שדות הקיבוץ הגיעו ממש עד לגדות הירדן, ואנחנו שאבנו מים מהירדן. כדי לשאוב מים מהירדן היינו צריכים לרדת למים, ומולנו הערבים ירדו למים כדי לסדר את המשאבות שלהם, וכך הגיע מצב לידי זה שהחלפנו קופסאות סיגריות, דיברנו איתם,
אני רציתי לשאול, אפרופו האזור הזה שאני עד היום קורא לו גאון הירדן, האם אתה זוכר חיות שכבר לא קיים היום, זאבים, תנים, דברים כאלה? זאבים אני לא זוכר, תנים וצבועים ישנם גם היום. בעלי חיים, עופות? כל העופות. הייתם מודעים לנדידה הדו-שנתית? ודאי, היינו מודעים לנדידה דרומה וחזרת הנדידת הציפורים, בעיקר חסידות, אבל גם עגורים שהיו עוברים דרך עמק בית שאן, דרך... היה לכם איזשהו סניף של צפרות? יותר מאוחר, לא בשנות הילדות שלנו. בשנות הילדות שלנו כמעט לא עסקו בציפורים. כשהתקרב תאריך הגיוס היה ברור לנו כבני טירת צבי שאנחנו הולכים במסלול שתכננו לנו בתנועה, ואנחנו הולכים למחזור בני משקים בנחל ולתפקידי פיקוד. ואנחנו 5 בנים, הגענו לפלוגת בני משקים, 4 מאיתנו בנובמבר 1964 בנחל. אני הגעתי לקורס מ"כים בשבטה, עברתי שם את קורס מ"כים, נשארתי להדריך שם מחזור אחד בקורס מ"כים אחר כמ"כ. אז יצאתי בסוף 1965 לקורס קצינים. קורס קצינים עשיתי פעמיים, חצי וחצי, הייתה לי צהבת, חזרתי בקורס שני, מאיר כפעיל היה מפקד בית ספר לקצינים, סיימתי שם, הוא אמר אתה נשאר פה מדריך. נשארתי מדריך מהקיבוץ הדתי בסוף התקופה, בסוף 1966, פנו אליי שאני אחתום עוד שנה כדי להיות מפקד של האחזות מעלה גלבוע בשנת שירות, ואז חתמתי עוד שנה והתחלתי בפברואר 1967 כמפקד האחזות מעלה גלבוע. במעלה גלבוע היה לנו פעילות ביטחון לאורך הגבול, בגלבוע היה רק אז האחזות מעלה גלבוע. הנחלאים בבוקר ירדו לקיבוצים של בעמק בית שאן כדי לעבוד שם, כוח עזר, ואת מלחמת 6 הימים עשינו בהגנה על קו הגלבוע, קיבלנו את הכניעה של הכפרים, פקווה, ג'ילבון, הגענו עד בית קד ועוד כפרים קצת מדרום לג'ילבון, אבל בשום מקום לא הייתה התנגדות אמיתית, כמה יריות, אבל שם הכניעה התקבלה. למעשה ההיערכות לקראת 6 הימים, מי שזוכר, הייתה היערכות די אינטנסיבית, כי המקום לא היה בנוי להגן כמוצב, אבל עשינו את זה ועמדנו בזה בכבוד. נגמרה מלחמת 6 הימים, היה לנו תפקיד גדול בכל הנושא של השתלטות על מרחב הבקעה, בעיקר בחלק הצפוני, וכך יצא לי בין השאר שהייתי מפקד של האזור של המעבר ירקות ופירות מהגדה לירדן. מיד אחרי המלחמה הסתבר שתושבי הגדה המערבית התפרנסו מסחר בפירות וירקות שהעבירו לירדן ולמדינות המפרץ. בזמננו הקימו, בזמן הזה אנחנו היינו ממונים על המעבר אומצוץ, ששם עברו המשאיות בתוך המים, משאיות גבוהות, עברו בשיא העונה של העגבניות והפירות בקיץ, עברו שם 300 משאיות ביום, זה אלפי טונות של פירות וירקות, וכמובן המשאיות חזרו והיינו צריכים להקפיד שלא מבריחים לארץ לא אנשים ולא ציוד וסחורות כדי למכור בארץ, דבר שהיה, זה היה מבצע ממש מדהים
שהתקבל בשכל ישר על ידי משה דיין. בערך חצי שנה אחרי מלחמת ששת הימים הוקמה היאחזות מחולה, ואז לוי חופש היה מג"ד של 902. מאפיקים, והיה גם מג"ד בצנחנים במילואים בהמשך. הטיל עליי להקים את היאחזות מחולה, וכך נותרתי עוד חצי שנה בהקמת מחולה, וסיימתי שם באוגוסט 1968, והשתחררתי מהשירות הקבע שלי לקיבוץ. בקיבוץ הוטל עליי לשקם את ענף ההודייה. הענף לא נפגע מששת הימים, הענף היה במצב גרוע, מסיבות שונות, היה צריך לחדש אותו ולעבור לגידול בצורות מודרניות יותר. זה היה התפקיד שלי, מרכז המשק פנה אליי, לרכז את ענף ההודים ולעשות שינוי משמעותי. בתוך שנתיים הענף כמעט שילש את עצמו מכ-120-130 טון בשנה עד לכמעט 400 טון, ולולים, בנינו לולים חדשים, ומשם יצאתי לקורס רכזי משק. גידול ההודי מתחלק היום לשלושה מקטעים. 1, רבייה, גידול ביצים, 2, גידול אפרוחים, ו3, גידול לבשר. לא, אין ביצי הודים למאכל, זה יקר מדי. כן, ביצת הודו היא יקרה הרבה יותר מאשר ביצה של מטילה. הודים מטילים מעט ביצים, ככל שהעוף גדול יותר הוא בדרך כלל מציל פחות ביצים. אבל בתיר הצבי באותם ימים היה כל שרשרת הערך, המזון, היו גם מטילות וגם מדגרה וגם גידול אפרוחים וכך לא נפטרו מהמחלות. ומה שהיה צריך לעשות זה לעשות לעבור לגידול מודרני, שזה בעצם היה להתרכז בגידול הודים לבשר, מה גם שהיה לנו מפעל, ולכן יכולנו את ההודים להשתמש בבשר כחלק משרשרת המזון של המשק החקלאי עם המפעל. בגיל צעיר מאוד, עוד לא הייתי בן 25, נהייתי מרכז משק בקיבוץ. משימה לא קלה, כאשר חברים ממחזורים לפניי דילגו עליהם. ואני זוכר את הדור של אבי, שהם היו בני 53, 55, שהחליטו שהם כבר זקנים מדי כדי להיות מרכזי משק. משום מה אז בדור הזה, לא, אנחנו מדברים על לפני 50-60 שנה, אנשים עוד חשבו בגיל כזה שהם כבר עוברים לשלב הגיל השלישי של היום. על ההבדל בין הסמכויות בקיבוץ לבין המזכיר או המרכז לרב המקומי, האם סמכויות לא מתנגשות? האמת היא שבאותה תקופה לא היה בתיר הצבי רב מקומי. היה איש הלכה, היה מישהו שהיה מוסמך להיות רב, שלמד וקיבל הסמכה לרבנות בגרמניה, אבל הוא החליט שהוא לא רוצה להיות הרב של הקיבוץ, אבל הוא היה מקור הסמכות ההלכתית. כך שמבחינה זאת לא היו חיכוכים ולא היה מאבקים, כי פשוט לא היה רב. אבל אם אנחנו נגיע לערב יום כיפור, ערב מלחמת יום כיפור, אז שם יש לי מה לספר על הרב. אז נתחיל בזה שאחרי שהשתחררתי מהחובה, עברתי קורס קציני סיור, והצטרפתי לפלוגת הסיור של חטיבה 179. יאיר לוין היה מחלקת סיור באחת מהגדודים. 278. בשלב מסוים, במלחמת יום כיפור, הוא הצטרף אלינו. אני הצטרפתי לפלוגת הסיור שפיקד עליה בזמנו יהודה גלר,
והחליף אותו בתוך זמן קצר חנני תבור. בפלוגה אז היו שלושה צוותים, אני הצטרפתי לאחד הצוותים, אני כבר לא זוכר בדיוק, הייתי כמ"מ, ומהר מאוד חנני עשה אותי מפקד צוות. התעסוקה הראשונה הייתה תעסוקה שעשינו במסגרת הפלוגה בהתשה בתעלת סואץ בפברואר 1970. המח"ט היה מוסא פלד. היינו אז בקורדני, ומוסא פלד קיבל אותי, ישב בקרון שלו. בפברואר עשינו את ההתשה בתעלת סואץ. אני הייתי בכפר ליד המזח. הגעתי לשם במקרה, כיוון שבמאי יצאתי לקורס מ"פים, ואז אמרו לי, אתה תלך לקורס מ"פים, אבל לא תעשה את המילואים האלה. ואחד המ"מים, לוי, גבעון, נפצע בכפר, והרימו לי טלפון, SOS, תבוא תחליף אותו, אנחנו צריכים להעמיד שם מ"מ, וכך הייתי כ-25 יום במוצב הכפר. הייתה מלחמת התשה, משהו קשה מאוד מבחינת התחושות. לאחר התעסוקה בתעלה, הפלוגה גויסה לתעסוקה שהייתה בעצם כיבוש של הר דוב, ג'בל רוס. חילקו את הפלוגה של חנני לשניים, מחזור ראשון יצא הסגן יוסי שפירא, ואני הייתי סגנו לג'בל רוס. בעצם אנחנו, הפלוגה, מחצית הפלוגה, הגענו עד הר דוב, ג'בל רוס, הפסגה, כבשנו את ההר, בסיוע של מחלקת טנקים מחטיבה 188 וסוללת מרגמות 120 מילימטר. היינו עבודה קשה מאוד ביולי-אוגוסט 1970. זה היה פתחלנד, לשם התכנסו ארגוני הטרור, בעיקר הפתח, שמשם צפו על כל עמק, על צפון החולה, ומשם יצאו חוליות מפגעים לכפר סולד וליישובים אחרים, ומשם ירו את הטילים, והמקום הזה היה מבצע של גולני בשנה קודם, נחתו עם מסוקים, היה, אני לא זוכר את השם של המבצע, בקיצור, צה"ל החליט לפרוץ דרך, הקק"ל העמיד ציודים כבדים, D9 ומוטוגריידרים ומכבשים, כדי לכבוש את הדרך. אנחנו קיבלנו את הגזרה מפלסר של חטיבה 820, שהגיעו עד רמטה, ואנחנו פרצנו והרחבנו את הדרכים עד לשם. פתחנו כל בוקר את הציר בתנועה ואש. האזור הזה סבוך, מלא צמחייה, קשה להגיד את זה, אבל אנחנו פשוט שרפנו את שולי הכביש כדי להגן על עצמנו מפני מערבים ומטענים שהיו לעלייה אל ההר. אחרי שבועיים וחצי, 3, הגענו עד לפסגה של ג'בל רוס, להיום זה נקרא הר דוב, על שמו של דוב רוטברג מעין השלושה, שהיה מ"פ שבגדוד 51, אם אני זוכר נכון, ונפצע שם אחרי 3 ימים שהגיע. פיקוד צפון החליט שצריך לתגבר אותנו, והחליף את לוי שעמד עם צוות שלנו ונשאר שם בראש הר דוב. צריך לתגבר ביחידה סדירה. דוב קיבל רסיס בצוואר, פינינו אותו עם מסוק, ואחרי 7 ימים הוא נפטר, לא שרד את הפציעה. שנציין שם שהיה רופא ילדים, שפעם ראשונה בחייו נשתמש בסכין
ועשה לו פיום קנה כדי להציל אותו מפני חנק. זה הר דוב, גם חלק של הפלוגה של החטיבה, של הפלוגת ציור, וחשוב גם את זה להזכיר בערב יום כיפור. אז נגיד כך, שבוע לפני זה היה תרגיל גיוס. לפני תרגיל הגיוס, הפלוגה בפיקודי, עם תגבור של הרבה חיילים מפלוגות חרמש אחרות מהחטיבה, ירדה לתעסוקה במרחב שלמה. אנחנו ירדנו למרחב שלמה בסוף חודש יולי, ואת כל אוגוסט, תחילת ספטמבר, היינו במרחב שלמה. היה פלוגת הסיור, השלד שלה כשלד, ונספחו אלינו חיילים מפלוגות חרמש מהחטיבה. היינו במרחב שלמה על שטח של אורך של כ-200 קילומטר, מאבו זנימה ועד דהב. אני ישבתי באבו רודס, שם הייתה מפקדת הפלוגה, והיו לנו 6-7 יחידות מדהב, כמו שאמרתי. עשינו סיורים לאורך החופים, היו לנו חיילים על קידוחי הנפט בתוך המים, בתוך הים. אפשר לומר שהייתה אז די שלווה, ואנחנו הייתי די מודאג ממה שראיתי, איך שאזור אבו רודס ערוך למקרה שתפרוץ מלחמה. אנחנו השתחררנו בערך שבועיים לפני ראש השנה, כלומר 3 שבועות לפני מלחמת יום כיפור, מ-40 יום. שבוע לפני יום כיפור, בשבוע של שבת יום כיפור, ביום ראשון נערך תרגיל גיוס בערב, נשארנו למחרת, ואז כבר היו הרבה ידיעות בתחושה שיש מתח רב באוויר, ושיש מצב לאיזשהו אירוע ביטחוני. אני זוכר שהשאירו גדוד אחד עוד יוסי התחנן שישאירו גדוד, הוא אמר את זה, אבל... לא יוסי, רן. לא, יוסי אמיר התחנן שישאירו גדוד אחד. כן. אבל מישהו החליט בפיקוד, לא אישרו לפיקוד שפנה למטכ"ל ולא השאירו לו להשאיר גדוד. אבל באותו יום אנחנו השארנו מחלקה אחת, לפי פקודה של רן, כדי שתעלה לרמת הגולן, גם תבדוק צירים. אם יש איזה שהם התפתחויות כאלה, אנחנו לקראת יום כיפור, למדנו את הצירים שעולים לרמת הגולן, מתוך הנחה שיש מצב שאם תיפתח מלחמה, יפציצו את גשר בנות יעקב ואת גשר אריק, ואנחנו לא נוכל להשתמש בגשרים, נצטרך למצוא את החלופה. אז היו דוברות שהוכנו צפונה מגשר בנות יעקב, וגם דרומה, וגם ליד גשר אריק, ואנחנו תכננו, למדנו את הצירים האלה כדי שהיה, ואם תפרוץ מלחמה, והגשרים האלה או יפוצצו או ייתפסו על ידי קומנדו סורי, יהיה לנו מקומות איך לעלות. היינו מוכנים מבחינה זאת לקראת המלחמה הזאת. אני מדבר על פלוגת הסיור. אבל רן השאיר עוד ליממה מחלקה אחת, שגם תעשה תצפיות ותראה מה רואים, כי כבר אי אפשר היה, היו דיווחים שונים על הולכת להיות מלחמה, הולך להיות איזשהו יום קרב, מה הולך להיות, ולא כולם היו באותה דעה. מה רן שריג אמר לכם? תהיה מלחמה? רן שריג אמר שיש סבירות גבוהה שתהיה מלחמה וצריך להיערך לזה, ותהיו בבית ותהיו בכוננות. יום כיפור בבוקר, אני זוכר ערב יום כיפור, חבר שלי מהכיתה בא ואומר, מה אתה מבלבל את המוח? לא הולכת להיות שום דבר, הפוליטיקאים מנופים בדגלים. יום כיפור בבוקר, אנחנו בקיבוץ דתי, כל הקיבוץ סגור ושקט, וכולם מתרכזים בבית כנסת, וילדים אומרים לי, הטלפון מצלצל בחדר אוכל. באותם ימים לא היו טלפונים. לא היו טלפונים לכל אחד. בקיבוץ כולו היו
שני טלפונים, לקיבוץ היה טלפון אחד ולמפעל היה טלפון שני. והטלפון בחדר האוכל מצלצל, דבר לא סביר ולא רגיל ביום כיפור. ואז אני מרכז משק כבר. אני פונה לסמכות ההלכתית הגבוהה בבית כנסת, יום כיפור, בכל זאת מעשה שלי להרים טלפון, זה דבר שהוא לא מקובל בקיבוץ דתי, ואני אומר לשמחה פרידמן בזמנו, זיכרונו לברכה, האיש בעל הסמכות ההלכתית הגבוהה בקיבוץ, אני אומר לו, תשמע, מצלצל הטלפון, אני חייב להרים אותו, רוצה שתדע, כי זה אירוע לא פשוט בקיבוץ דתי, הוא אומר לי, אין שום סיבה שאתה תרים, אם צריך אותך, יבואו ויקראו לך. וכך בסביבות הצהריים התחילו לגייס צעירים מיחידות, צנחנים, סיירת צנחנים. אבל באו פיזית? באו פיזית, לקחת יחידות חיילים מהסדיר, אבל אז עוד לא היה התראה, לא מעבר לזה. כן, אז ידענו שיש מתח באוויר והם מגייסים, אבל המלחמה נפתחה בשעה 2, אנחנו בקיבוץ לא ידענו שיש מלחמה. אני זוכר ב3:30-4 ירדנו לתפילת מנחה, ואז פגשתי חבר קיבוץ, שבו היה סדרן של בית שאן חרוד, והוא אמר, באו לקרוא לי, כי יש מלחמה. ואז פעם ראשונה שמעתי שיש מלחמה. אבל זה מלחמה, זה יום קרב, מה זה? אף אחד לא ידענו, לא הייתה שום הזקה. לא פתחתם רדיו? לא פתחנו רדיו, לא ידענו שיש מלחמה באופן רסמי. זה פשוט מדהים. כך שזה הרגע הראשון שהבנתי שיש מלחמה, אבל זה מלחמה, זה יום קרב, מה זה? זה לא היה ברור לנו בכלל. אחרי שעתיים קיבלתי כבר את הצו, הגיעו עצים וצו 8, ואז היה ברור שהולך. עוד סיימנו את הצום, חיכינו לאוטובוסים, ועליתי עם אוטובוס לראש פינה, לפילון, למחנה. כמובן זה לקח זמן, הגענו בסביבות 8:30, ואני נכנס לרן, הוא מסתכל עליי ככה, ואני מרגיש כולי נבוך ומבויש. האוטובוס לא נסע ישר, הוא נסע עוד אסף במושבים, בדרך צפונה, פילון. וככה התחילה המלחמה שלי. חטיבה 7 לקחה גם חלק מהג'יפים שלנו. אנחנו, קודם כל התחיילנו והצטוותנו, אני לא יודע מאיפה, אבל הגיעו ג'יפים, ואנחנו בכוח מלא עם 12 ג'יפים מצוידים, יצאנו למלחמה, חלק מהם כנראה לקחנו גם במחנה נפתלי. אני זוכר רק דבר אחד, שבהצטיידות, אפסנאי פשוט לא הצליח להתגבר על כל התנועה וכו', ואני הבנתי שאנחנו נמצאים במצב קשה. תפקידנו היה ברור לגמרי שאנחנו לא עובדים באופן סדור במהלך של תכנון מוקדם. התפקיד שלנו, של הסיירת, הוא להוביל כוחות, לבצע תצפיות, לאסוף מודיעין, זאת אומרת, לפנות פצועים, להוביל דרגים, ואת המשימות המיוחדות שיש לחטיבה. אבל כאשר כבר היה ברור, זה היה כבר יום ראשון אולי, מי אמר לכם לאן להוביל את הכוחות? איך זה עובד? אז רן אמר לי, אתה בקשר, תהיה בקשר, אני אצטרך אתכם, אני לא יודע להגיד לך כרגע בדיוק למה, אבל בשלב מסוים יותר מאוחר, משהו בסביבות חצות, הוא הורה לי, אתה תוביל את היחידות, את גדוד 96 ואת 278, אני רוצה שתפתחו ציר בנחל שיורד מכפר זיתים, שמוביל כדי לא לעבור עם הטנקים בתוך טבריה. ואני אמרתי לו, רן,
אני מכיר את הדרך הזאת, התהפכו לנו שם טנקים, אמר תעשה מה שאתה יכול, אני החלטתי שאנחנו לא הולכים על זה, אנחנו עוברים על הכביש, אני לא לוקח את הסיכון הזה, ואכן בשלב מסוים, אני זוכר את הציטוט, שמעתי אותו ממנו, הוא אמר, קיבלתי הוראה מהמפקד, המפקד שהיה, מפקד האוגדה היה רפול, דן לנר עוד לא היה בתמונה. אוגדה 36, אני מדבר על מה שבערך בחצות. בחצות. ואמר, הוא אמר, היחידות, אנחנו נוציא יחידות ברגע שיהיו 3 או 7 טנקים, תצא יחידה. ואז אני זוכר שהובלנו את גדוד 96, את ישראל לוין, הובלנו אותו לגשר אריק, הדרך מכפר נחום עד הגשר הייתה דרך משובשת, לטנקים לא הייתה בעיה, אבל לנו לג'יפים הייתה בעיה, והגענו בסביבות השעה 6 לגשר אריק עם גדוד 96, אני כבר לא זוכר כמה טנקים, ולקראת השעה 7 חלק מהג'יפים שלנו, מחלקה של לוי, נדמה לי שהיה סגן שלי, הגיע עם יוסי אמיר בסביבות השעה 7 לגשר אריק. עכשיו ב-96 אני זוכר שעליתי איתם עד לחווה של קצ'ה, ואז רן אמר לי, תחזור, תדאג להוביל את יוסי אמיר עד לכיוון אל-על, לאן שתוכלו להגיע, אנחנו לא יודעים מה שיש, אין דוברי עברית ברשת, בשום רשת, מדרום לנפח ובכל רמת הגולן. ואני זוכר שאני פוגש את יוסי, זה כמה דקות, מחווה של קצ'ה להגיע לגשר אריק, ויוסי עם 7 טנקים. ואנחנו מובילים אותו לאל-על, כשפתאום אנחנו רואים אבק, חלק מהכביש, היה כביש לא סלול, היה סולינג, ואני מסתכל, אין כוחות שלנו שם, של מי הטנק הזה, רץ מולנו, ושואל אותי הסייר קשר, של מי זה? אני אומר לו, אני לא יודע. אז הוא אומר, מה אני יודע? אמר, בוא, אנחנו נעבור מהר, נעבור לצידו, נראה, אני לא יודע שמי הוא. ואז אנחנו רואים מרחוק שזה שוט קל, ועוצרים לידו, זה סמג"ד שירד מתל סאקי, אני לא יודע מי זה, הוא אומר, אין לי צידוד, לא יכולתי להמשיך להילחם, ולכן יצאתי משם, כי נשארתי טנק יחידי שעוד יכול לזוז בדרום רמת הגולן. אני זוכר שהוא היה לא היה ברור לי, חטיבה 188 הייתה, אבל נכון שהיה שם גדוד תגבור 82. הוא אמר לי שהוא סמג"ד, אני זוכר משהו כזה. והוא אמר לכם שאין לו צידוד? הוא אמר לי שאין לו צידוד, ולכן הוא נטש. אתה יודע מה עלה בגורלו? לא. אוקיי. פגשתם אותו אחרי זה, מה היה הלאה? ואז אנחנו בדרך התחלנו לפגוש חיילים שירדו במורדות הגולן, ירדו ברגל ואמרו לנו אל תעלו למעלה, יש שם טנקים סורים, כבר כמעט הגיעו, לא ידענו לאן. ידענו רק שיאיה נמצא במחנה אל-על, מחנה התעסוקה הבט"ש, ולשם שאפנו להגיע וקיווינו שכבר לא נכבשו על ידי טנקים סורים. אבל לא ידענו איפה הם. וכשהגענו לאל-על, פגשתי את יאיה, הוא אמר, חטיבת טנקים סורים או כוח גדול מאוד נמצא ברמת מגשימים, שזה 3-4 קילומטר ממחנה אל-על. קיבלנו שם מפות, אני זוכר את הקמן שלו, מאוד הזכיר לי אז את אחי, בחור צעיר, שתני כזה,
ואז חשבתי פתאום פעם ראשונה על אחי שנמצא מ"מ בגדוד 9 בחטיבה 401, שהיו בצפון התעלה. אבל נחזור לעניין, יאיה אומר, אני צריך כמה טנקים לחזור, לחלץ את האנשים שלי בתל סאקי. ג'יפ סיור זה בדרך כלל פועלים בפלוגת סיור, נתחיל בג'יפ סיור. בג'יפ סיור יש מפקד, נהג, סייר קשר. אוקיי. המפקד בעצם הוא אחראי על כל קבלת ההחלטות, ויש לו מקלע, אז היה מקל"פ, התחלנו במקל"פים, במשך המלחמה הפכנו למאגים, 03. כלי קצת בעייתי מול המאג שאנחנו מכירים היום. יש לו טילי נ"ט, אז היו בזוקות, לסייר קשר בדרך כלל. הג'יפ הוא חלק מיחידה בדרך כלל צמדים. 2 צמדים זאת מחלקה. ואז יש 3 מחלקות, זאת אומרת 3 קצינים, לימים היו, על כל צמד היה קצין, אבל אז היו 3 קצינים, והם עובדים במחלקות של 4 ג'יפים כל מחלקה. אז אתה פיקדת על כמה ג'יפים שהתחילה המלחמה? המ"פ יש לו ג'יפ נפרד, כך היו לנו 13 ג'יפים. יאיה אומר לי, אני אומר לו, אחריי מגיע פלוגת טנקים, אוטוטו מגיע. אני צריך כוח שריון כדי לעלות, לשחרר את תל סאקי. אני אומר לו, תכף יבוא מג"ד הגדוד ואתה תדבר איתו ונראה מה יהיה. אבל כשמסתבר ליוסי יושבת חטיבה ברמת מגשימים, אז אי אפשר לעבור לתל סאקי בלי לטפל בחטיבה הזאת, חטיבת טנקים שנמצאת שם מ-12 בלילה. אגב, חטיבה 47 של הצבא הסורי, מתוך אותה דיוויזיה, נדמה לי דיוויזיה 5, הגיעה לרמת מגשימים, יכול להיות שחלק ממנה הגיע גם למזרת כנף, לציר נוסף, שאנחנו בינתיים עוד לא התייחסנו אליו. זאת אומרת, גדוד 266 היה בנפח, על ציר הנפט, עלה לשם ב-12 בלילה. גדוד 96 עלה לציר כביש, לציר של גשר אריק חושניה, והגדוד השלישי של יוסי עם 7 טנקים הגיע לאל על לחסום את הציר של תל פארס צמח. אבל בעצם הציר הזה של גשר אריק והציר גם של גמלה, מזרת כנף, והציר הזה של אל על, מ-12 בלילה, הסורים ישבו עליהם ולא היה בינם לבין מדינת ישראל שום כוח ישראלי שיכול היה לעצור אותם. ואז יוסי חיכה שהצטבר לו כוח, אני מבין, וגם פקודה, ואני לא בדיוק יודע איך, אבל רק לקראת שעה 11 התחילו חילופי אש בין הגדוד של יוסי לבין הטנקים הסורים, שהתחילו להתקדם דרומה, דרום מערב, לכיוון בעצם להמשיך בכיבוש רמת הגולן. בזמן הזה אני מקבל בקשר פקודה לקחת את גדעון צימבל, סמח"ט החטיבה, שהצטרף לגדוד של יוסי במהלך צבירת הכוח, ובפקודה המח"ט נפגע, תביא את הסמח"ט לקצביה. אתם פיניתם פצועים והרוגים עם הג'יפים? כן. זה היה חלק מעבודה כל הזמן, לפנות פצועים. תן לי רק להבין, אתם 3 אנשים על ג'יפ, ועדיין, אם צריך, משכיבים על המכסה מנוע? משכיבים על אלונקה או על מכסה המנוע, יש 2 אפשרויות, אחת על מכסה המנוע, ו2 על להשכיב לו את הכיסא
ולשים את האלונקה מהמכסה מנוע בין הנהג לבין המפקד. יש לך מראות וזיכרונות כאלה? כן. ריחות, קולות, מראות? כן, גם באופן אישי, אני לא בשלב הזה, אבל בשלב הפריצה לח'אן ארנבה, פיניתי את גיורא בירן. ואני זוכר שזיהיתי שיש לו פגיעה בעורק ראשי ברגל, ואני מחזיק את היד על נקודת הלחיצה במפשעה, כשהוא מונח על אלונקה ועל הג'יפ מקדימה, על מכסה המנוע. רק כדי להבהיר, האם גם אתה, כמו רבים לפניך, זו הייתה הפעם הראשונה שנפגשת עם מראות כאלה? או שהיית איזה ניסיון אחר, יותר מוקדם? לא, בפינוי פצועים מראות כאלה לא היה לי שום ניסיון מוקדם יותר, למרות שהייתי בהתשה האם אתה נפגשת עד אותה המלחמה, נפגשת עם המוות? זה מה השאלה. נפגשתי עם המוות, אבל לא בצורה כזאת. היה בהתשה, היו לנו נפגעים, אבל לא בצורה הזאת. הקטע האישי שלי שנגעתי בפצוע קשה, הפעם הראשונה הייתה בקטע הזה של הפריצה לח'אן ארנבה, אבל ראיתי את הצוותים שלנו כל הזמן עוסקים בפינוי פצועים. הבאתי את גדעון צימבל, זיכרונו לברכה, לקצביה, שהוא שם, הייתה שם מפקד החטיבה, ובעצם מי שהחזיק את הפיקד באותו זמן על מפקד החטיבה היה גיורא, שהוא היה קצין האג"ם, היה אומנם מוחלש, הוא יצא מבית חולים ממחלת צהבת, והוא מונה קודם להיות מג"ד של 96, אחרי השם הראשון, בבוקר, במלחמה על קצביה, נפצע, הסמג"ד שלו, אבנר גולדשמיט מחולתה, נהרג, ואז מונה גיורא, שהיה קצין האג"ם, רן מינה אותו שיהיה מג"ד הגדוד. ותוך כמה שעות, עוד שעתיים יותר מאוחר, רן נפגע, ואז גיורא נהיה מחליף המח"ט בפועל, עד שגדעון צימבל הגיע. לא ערך 24 שעות, וגדעון צימבל נהרג, וגיורא נהיה שוב מח"ט בעצם, מפקד החטיבה לצורך העניין. אני מנסה כל הזמן להשיג נקודות מבט. האם אתה מצאת את עצמך בסיטואציה שאתה חייב לקבל החלטות מיידיות? האם אתה הבנת את המצב, הזמן, המרחב, מפות? האם אתם ביניכם דיברתם, אנשי הצוות? אני הבנתי בדיעבד, מאוד הפתיע אותי אחרי המלחמה, שהבנתי, אני חושב שתפיסה של מג"ד ומעלה על מה שקורה. הייתה לי תמונה, הבנתי כבר בלילה מתשדרות, כי האזנתי גם לרשת האוגדתית וגם לרשת החטיבתית כמובן, אבל גם לרשת האוגדתית, והייתה לי תמונה, והבנתי שאנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד קשה עם הגב אל הקיר. אני הכרתי גם את הסד"כ הסורי, אני זוכר עוד מימים שהייתי עולה עם מוסא פלד, ומהר מאוד אחריו גם עם רן, ומנתחים את זה, ואני חושב על הסד"כ הסורי שעומד בגבול שלנו, כשלנו יש 66 טנקים של חטיבה 188, סטו. ואמרתי, הדבר הזה בא מולנו. עכשיו, כשאתה עומד מול רמת מגשבים
ומקבל ידיעות שזה כנראה כוח גדול בסדר גודל חטיבה ובקצביה ושומע מה שקורה בנפח, אז הייתה לי תמונה. אני מקבל החלטה מה אני באותו רגע עושה, ואני אומר לעצמי, אין מח"ט, סמח"ט בקושי, נמצא בתחת אש, אני הולך לראות ואני קופץ לפילון אחר הצהריים, כדי לראות מה קורה עם שיירות האספקה. אני מוצא את עזרא, נדמה לי קראו לו, קצין האספקה, קצין התחזוקה, אחראי גם על החימוש וגם על האספקה, יושב ככה בחדר חשוך, והוא אומר לי, ושואל אותי, מה אתה יכול לעזור? אני אומר, אני אגיד לך מה אני צריך לעשות. אחד, לעזור לך להביא את האספקה לגדוד 96, ושתיים לגדוד 78, 278, וזה מה שאנחנו עושים. אני לוקח את האספקה לקראת ערב ל-278, שקיבל נהיה ת"פ חטיבה 9 בשעות אחר הצהריים, מודקה בן פורת, נכון. אני אומר לעצמי, אני לא בטוח שיש להם פגזים של 105 מילימטר. אני חושב שאין להם, הם עוד עם שרמנים. ואני מגיע אליהם בערב ואומרים, תודה לאל, הבאת את התחמושת. אני יורד מרמת הגולן, אין לי מה, מאל על, לחזור לקצביה, אין לי מה לעשות באל על, זה כבר חטיבה אחרת. אני זוכר, אני נרדם, ואני מתעורר באזור הבטחה, וסוללת תותחים יורה, ואיפה אני נמצא? רגע, ומישהו עוצר אותנו, ואני שומע את בר לב. הרמטכ"ל לשעבר, בר לב, הוא שואל מי אתם? והוא מופתע שאנחנו נמצאים שם, כי לא נתנו ליחידות חי"ר להיכנס. אני אומר לו, אנחנו פלס"ר של 179. בסדר, הכל בסדר, מה נשמע? כזה בקול המתנגן והמובן שלו. אנחנו באנו, יש לנו גדוד בדרום הרמה, הבאנו אליו כרגע שיירת אספקה, ואנחנו כרגע עולים לחטיבה לקצביה. מחלקה אחת שלנו נמצאת עם גדוד של יוסים, 278, נשארת שם. מחלקה, הכוח השני, עיקר הכוח נמצא בקצביה, באזור קצביה. עוזרים להכניס את השיירות האספקה לטנקים. אנחנו לקראת שחר יורדים אחורה לכיוון מטווח גולן, בין קצביה לבין חווה של קצ'ה. אני זוכר שאנחנו מתארגנים, אין לנו כרגע מה לעשות בקו ראשון. הטנקים שלנו מתמודדים מול הצבא הסורי, מול השריון הסורי, בטווחים של 800, 1500 מטר. תאי השטח הם כאלה, אנחנו מחכים לקריאות. אם צריך לעזור, בינתיים אני לא זוכר שבשעות האלה יהיה לנו מה לעשות, ואנחנו מתארגנים יום שני בבוקר, ופתאום פגזים נופלים בסביבה שלנו. אני לא מבין איך מטווחים עלינו מצד מזרח, תותחים, פגזים, מרגמות, ואז אומר לי מישהו, תשמע, זה בא בכלל ממול, מעבר ליהודיה, מכיוון הניעם. אני מרים משקפת ואני רואה סדר גודל של 1,500 מטר מאיתנו, קרוב ל10 טנקים. אם אני יכול לזהות, נראה לי שזה T-62, אבל אני רואה שם, יושבת שם פלוגת טנקים ומטווחת לא עלינו, על הכביש שאנחנו נמצאים, אחורי שלו,
שם איזה מקום נמוך קצת, אבל אנחנו בולטים בשטח, ואני לא מבין למה הם לא יורים עלינו. ומסתבר שהם פתחו באש כל פעם שהם ראו איזה רכב נע על הציר, ואני בטוח שמה שאני רואה זה טנק עם פלוגה סורית. אני מחליט שאני עולה למפקד החטיבה, אני פוגש שם בעצם אני ניגש לחמ"ל לחפ"ק של האוגדה. דן לנר לא היה שם, היה שם בריל, סגן מפקד האוגדה, ואני אומר לו בוא תראה כאן במקום הזה, מראה לו על המפה, אני מזהה פלוגת טנקים, ויש שם גם איזה 2-3 BRDM'ים, נמצאים בחלט כזה בתוך בין שתי שלוחות, סורים, הוא אומר לי אתה בטוח? אני אומר לו אני בטוח, אז הוא אומר לי תחזור לעמדה שלך, אתה יכול לטווח, אני מעמיד לי סוללה של מרגמות 120, הוא אומר לי תוביל בקשר את הפלוגה, הוא מקצה 2 פלוגות כנראה, אני יודע על פלוגה אחת, אני לא יודע בדיוק את מי הוא מקצה, ואני מנסה לתאר להם מה הם צריכים לעבור כדי להגיע מעל אני לא זוכר, אבל לוי אומר שגם כיוונו מטוסים, שאני לא זוכר את זה. אתה באופן אישי הכרת לא רע את רמת הגולן? כן. עוד לפני. כן. ידעת איפה אתה נוסע? אני ידעתי טוב מאוד. אני דאגתי שגם הצוותים שלי, הקצינים, ידעו איפה הם נמצאים. אמרתי לך שאנחנו סיירנו את הדרכים שמובילות במידה ולא נוכל לעבור דרך הגשרים. וכמובן שאחרי זה הכרנו עוד יותר טוב, אבל אנחנו כפלוגת סיור ביצענו לא מעט תעסוקות בארץ. אתה רוצה אולי להתייחס לפריצה? אני רוצה לספר על זה. שתי הפלוגות האלה אכן עשו דרך של 2 קילומטר בערך, חזרו אחורה בעצם. הם חזרו מצפון מערב לדרום מזרח כדי לחסל את הפלוגה הזאת. ואחד היה בפיקוד של אריאלי, ופלוגה שנייה הייתה בפיקוד של שמחוני, יואב שמחוני. כשהגיעו מעל הטנקים, הסורים לא ראו אותם. הם באו להם מהצד ומאחור, ותוך 20 שניות, חצי דקה, הייתו שם 12 מדורות. זה היה דבר מדהים. לצערי, הייתה גם שם איזה תקלה, ואחד מהטנקים שלנו פגע בטנק של פלוגה שנייה, נהרג שם, נדמה לי קלוג, נדמה לי מהקיבוץ שלך, בקיבוץ יגור. לימים, החטיבה ישבה בח'אן ארנבה, מפקד החטיבה, היינו במובלעת, ומוישה בריל קרא לאריאלי ולי. לא כל כך הבנו בדיוק מה הנושא, אבל נכנסנו פנימה, הוא אמר, טוב, אנחנו בערך חודש אחרי סיום המלחמה, חודש וחצי. הוא אומר, אנחנו צריכים לדבר על 2 אירועים. אירוע אחד זה מה שקרה בתקיפה הזאת של הפלוגה של ה-T-62, שנהרג קצין. אני לא זוכר בדיוק מה אריאלי אמר לו, אני לא הייתי מצוי בפרטים ומה קרה שם, הייתי די רחוק, אני הובלתי את הכוחות בשטח בלי שהם ראו את הפלוגה הסורית. אבל הדבר השני, היה לנו אירוע של החניון ליד תל חזקה. חניון לילה ביום רביעי. נגיע לסיפור, אבל שם היה לנו איזה אירוע עם בריל. בריל ישב על ציר קטקומבה, אני לא זוכר את השם השני, ומישהו שאל אותו ברשת האוגדתית, ואנחנו כמובן יושבים על הרשת האוגדתית, או שבריל ירד לרשת החטיבתית, לא, זה היה ברשת האוגדתית.
והוא אומר, אנחנו נמצאים 200 מטר, אני נמצא 200 מטר מהצומת קטקומבה, שזה כביש שבא מתל יוסיפון, והכביש האורך של רמת הגולן, הכביש המזרחי, אני לא זוכר את השם שלו, שם אנחנו נמצאים. ואני עומד ליד אריאלי, אנחנו תגיד מה, נגמרו המלחמות, ואנחנו יודעים שהיו במשך היום, נתקלנו בזה שיש קטקים סורים על הרכס באזור מוצב 110, תל חזקה. הוא אומר, מה? אנחנו אומרים, תשמע, אי אפשר להישאר כאן, חייבים להזיז את החניון. ואז הוא אומר לנו, תעזבו אתכם מזה, מה... כזה בזלזול כזה. בריל אומר לנו. ואנחנו חוזרים בחזרה, ואחרי עוד רבע שעה, פתאום מטח של 36 קטיושות, אני לא יודע כמה. מזל שהקטיושות של אז, אני חייב לציין, הם לא הקטיושות של היום, שיש בהם כדוריות ברזל, הם היו מתפצלות אבל קטיושה אחת נפלה לתוך נגמה של גדוד 134, של חנני. היה קרוב מאוד לנגמה של גיורא בירן, שלקח אותי באותו יום, יום רביעי איתו בנגמש, כדי שאני קצת אעזור לו לנהל קצת ולנווט. זה היה ממש דבר, שמרנו לא לדבר על זה, אבל עכשיו 53 שנים אחרי, אני מרשה לעצמי גם לומר את זה. אחרי הסיפור הזה של חניון הלילה, רן חזר ועשה קבוצת פקודות וכו'. אנחנו עמדנו בתצפיות, אני לא זוכר בדיוק באזור הבוסטר, וחלק על תל שיבן. אני זוכר שהגענו בשלב הזה, לא, בשלב הפריצה אנחנו לא היינו על ציר אמריקה, לא היה לנו מה לעשות שם. אבל ברגע שהטנקים התקדמו והתחיל השלב של פינוי פצועים, אני זוכר בעיקר הפצועים מגדוד 134 של חנני. גדוד הסיור של חנני דבור. גדוד הסיור של חנני, שעלה על מוקשים והסתבך, ועיקר הנפגעים היו מהגדוד שלו. אמרתי קודם, אני זוכר את הפינוי של גיורא בירן, במקרה הייתי באותו רגע שם, ואני אפילו ברגע הראשון לא ידעתי שזה גיורא. בשלב הראשון, עד שבאיזושהי דרך התברר לי, אם כי גיורא הגיע מהכביש, הוא לא הגיע מהציר, כי הוא היה עם גדוד 96, אבל ואז עסקנו כולנו בנושא של פינוי הפצועים אל המשתלה שניהל אותה דוקטור חזני. אליצור חזני שנפרד מאיתנו לא מזמן. אז זה היה החלק שלנו בפריצה. למחרת כבר יום שישי, היו לנו משימות, אחת המשימות הייתה לוי עם מחלקה אחת עלו להר שער, לתל שער, תל בגובה של למעלה מ1,000 מטר, שמשם אפשר היה לצפות על כל הגזרה. ואני הובלתי שיירת אספקה לכיוון כפר נסג'. החטיבה התקדמה מהר מאוד, אחרי שבלילה חטיבה 679 עברה דרכנו, החטיבה של אורי אור, הגיעה לתל מעץ ולאזור הזה, ונדמה לי גם לכיוון, והחטיבה שלנו רצה לכיוון כפר נסג' ממש בתוך שעות, ולדעתי גם הלכה לכיוון תל מרי.
אבל התארגנה שיירה של אספקה, חוליות טכניות וכולי, ואני לא זוכר מי קיבלתי הוראה, אבל קיבלתי הוראה שאני יכול לעבור איתם דרך תל מסחרה. ואני עם עוד שני ג'יפים מובילים את השיירה. אני לא זוכר בדיוק את הסדר, אני קראתי באיזשהו מקום אחר כך שאמרם מקיבוץ אפיקים הצטרף לחטיבה וטיפל בנושא של הבטחה, והיה בשיירה הזאת, אני לא זוכר אותו משם, אני זוכר את קצין החימוש של החטיבה, היינו שם, היו איזה 3 זחלדים ושני נונונים או משהו כזה, ואני מגיע לאזור תל מסחרה, לפני התל, יש שם גדוד של שוטים, אני עכשיו לא זוכר את השם של המג"ד, אני יוצר לידו ושואל אותו מה קורה בצומת, הוא אומר לי, תשמע, לא מציע לכם להיכנס לצומת, אמרתי, למה, מה יש שם? הוא אומר, שם הצומת הזאת היא מטווחת. היא מטווחת, בסדר, כבר עברנו מקומות מטווחים, אנחנו די מהירים, ואנחנו מתקרבים ונוסעים, ואני אומר להם, אנחנו מרימים הילוך ונוסעים ועוברים את הצומת הזאת, האזור הזה במהירות. ואנחנו עוברים את הצומת, יש בצד 2 זחלדים שבוערים שלנו, כנראה של הגדוד הזה של השריון שעמד שם. אני בטוח שכולם רצים אחריי. ופתאום אומר לי הסייר קשר, שמע, אחרינו אין אף אחד, הם יצאו. ובקשר אני שומע קולות צועקים לעזרה. אז הגור שלנו אומר, תשמע, אנחנו תקועים כאן, חטפנו טילי סגר, יש לנו כמה פצועים פה מהחוליה הטכנית. אני חוזר למקום, אחורה, לא רחוק מהצומת, איזה 0.5 קילומטר מהצומת לכיוון מזרח, ויש שם 3 פצועים במצב לא פשוט, ואני לא זוכר אם היו יותר, ואני מחפש איך אני מחלץ אותם. ואז אני מנסה להתקשר לגדוד שעמד בכניסה, לא מצליח, אני מבקש מחנני שישב על תל מל, אני אומר לו חנני, ואני עם חנני מאוד מקושרים, וחנני אומר, תן לי, אני מטפל לך בזה, והמג"ד אומר שם שהוא לא מוכן להכניס את הטנקים למקום, המקום מטווח עם טילי סגר, והוא לא מוכן להכניס את וחנני צועק עליו אחרי המלחמה, אתה תצטרך לתת דין וחשבון, ובסוף מה שמחליטים באוגדה, מקצים לי מחלקת חיילי חי"ר, שאני אפגוש אותם בצד המערבי, בצד הצפוני של כפר מסחרה. אני מפנה את הפצוע הכי קשה, משכיבים אותו על כיסא המפקד, קושרים אותו, והפצוע הזה, היד שלו תלויה על כמה גידים, ואני שואל אותו, איך קוראים לך? הוא אומר לי, חגי. אני אומר לו, איך קוראים לי? איך קוראים לך? הוא אומר לי, חגי. חגי מה? חגי רחום. מאין אתה? מעפולה. אומר לו, אוקיי, אנחנו נפנה אותך, אתה יטפלו בך תכף, ואנחנו עם הג'יפ, ג'יפ יחיד בודד, אנחנו כזאת די מטורפת, חוזרים לצומת ולצד המערבי, ושם אנחנו כבר מעבירים את הפצוע אני כבר לא זוכר אם זה היה, למי העברנו אותו, ואני פוגש את המחלקת חי"ר. מסתבר שזה גדעון רון, חבר טוב שלי, הייתי בצבא, בטירונות, והוא עם מחלקת צנחנים, עם כמה אלונקות, אנחנו חוזרים לדרך הכפר
רצים דרך הכפר עם האלונקות, מפנים עוד 2 פצועים. אני לא זוכר אם היו יותר פצועים שיכלו גם ללכת, אלונקות. כאן אני פותח רגע מרכאות, זה לא שייך כל כך, אבל מסתבר שבאותו זמן שנינו היינו כבר אחים שכולים. האם בג'יפ שלך הייתם אותו צוות מתחילת המלחמה? האם אתה יודע את השמות שלהם? של הצוות שלך? של הצוות שלי ודאי. הנהג של הציון גמליאל, זיכרונו לברכה, והסייר קשר היה רזי, מקיבוץ בית אלפא. ואתם הייתם לפחות מתחילת המלחמה כמה זמן ביחד? נדמה לי שבסוף השבוע ל3 ימים הוחלף אחד משניהם. אבל את השיירה הבאנו אותה לכפר נסג'. למחרת אני חושב שבהמשך חזרנו והתפקיד שלנו היה להכניס בלילה את הטנקים ששופצו ואת השיירות האספקה. זה היה התפקיד. בעיקר פחדתי במעבר הצירים מהיחידות הישראליות שכבר ישבו במקום. באותו לילה, אם אני זוכר נכון, שזה היה בלילה הזה, יום שישי בלילה הגיעה הדיוויזיה העיראקית והוציאו את כל הרכבים הערקים והיינו צריכים להתקפל ולצאת לאזור קונטרה. בין חנרנבל לקונטרה שהיינו בלילה הזה של המערב, ונעבור ליום למחרת. אני זוכר שהבאנו שיירה של נדמה לי 2 טנקים ששופצו, ושיירה הבאנו אותם לכפר נסג', ושם רן אומר לי, תשמע, יש לי איזה משימה בשבילך עם אריאלי. אנחנו השארנו 4 טנקים שכנראה יש מצב להשמיש אותם בתל קרן. 4 קילומטר מזרחה מ2-3, לא זוכר בדיוק. עלת לך קרוב לכפר נסג'. ואריאלי יושב אצלי על הג'יפ, ואני אומר לו, אריאלי, אני מקווה שאתה יודע בדיוק איפה הטנקים האלה מונחים. אנחנו לילה אמנם די מואר, יש ירח, אנחנו לקראת כבר אמצע החודש, ואריאלי יושב ואומר לי בחיים, אני לא מבין, מה, ככה אתם מסתובבים כל המלחמה? אין פה שום הגנה על הג'יפ, פתוח. אני אומר לו, אריאלי, הסיכוי היחיד להגיע לשם בלי שירגישו בנו, זה שאנחנו ניסע בשקט ונגיע לטנקים. השאלה אם אנחנו יכולים לעשות את זה, ואני משקשק בצים. זה פשוט לעבור ממול פעם אחרונה. הסורים, העיראקים ישבו שם. בסוף רן אומר, טוב, בטל, הוחלט לא לעשות את הניסיון הזה להגיע אל הטנקים האלה ולבדוק מי מהם אפשר להנציל אותו. זהו, יומיים אחרי זה קיבלנו הוראה להתקפל משטח המובלעת כדי להיערך לקראת הירידה לכיוון הדרום. במוצאי שבת, הראשונה אחרי, כן? השני. כן. ב-18 לחודש, אם אני לא טועה, יצאנו מאזור נפח, שם התרעננו, נדמה לי בקלה, באיזה מחנה ליד נפח, בכיוון הטנקים על מובילים. נדמה לי היו איזה 26 טנקים שירדו בחטיבה עם כל מה ששיקמו ושיפצו. בוא נעשה סדר, 278 נשאר עם חטיבת 9, 266 היה לא רלוונטי. לא, 278
כן, נשאר נשאר עם חטיבת... 266 הפסיק לתפקד, ונשאר רק 96. 96. כן. שהמג"ד בפועל היה... לא, ישראל לוין, הוא היה פצוע, נכון? לא, ישראל לא היה, אריאלי. אריאלי, אוקיי. זברה, אריאלי היה מג"ד ירדתם בפועל. לסיני. כן, ירדנו לסיני. בדרך לסיני אני עם חצי פלוגה. עוצרים, מחלקה אחת נשארה בצפון, ת"פ של מחלקת הסיור, של פלוגת הסיור של 679. היה שם בחור מאלונים, מהמ"פ, שעלה על מוקש ונהרג בזמן שאנחנו היינו בדרום, על אחד הג'יפים שלנו בעצם. עצרנו בקיבוץ, בטירת צבי. טירת הצבי, פתחו לנו שולחן כמו שאומרים, ופגשתי את חיה, את אשתי ואת הוריי, את החי, ואמי לפרדים חוזרת ואומרת, כשאתה יורד לסיני, תראה, תחפש איפה שמעון, אנחנו מאוד דואגים לו, תגיד לו שלא שמענו ממנו מילה במשך שבועיים. שמעון אחיך. שמעון אחי. עם דמעות, וכולנו דואגים, כי בדרך כלל נמצאו דרכים שהעבירו דרישות שלום וכו', וממנו לא שמענו דבר. ואני מגיע לרפידים, ואני ניגש לשלישות האוגדה, אני מוצא שם בין כיתה שלו, ואני שואל אותו, מה אתה יודע על שמעון? והוא מסתכל עליי ככה, והוא אומר לי, מה, אתה לא יודע? אחיך נהרג. אתה בשלב הזה היית הראשון מהמשפחה שידע על זה. אני הראשון. עוד לפני שנציגי צה"ל... אני הראשון שיודע שיש מצב שהוא נהרג. הראשון מהמשפחה. אין שום דבר מתועד, שום דבר לא רשום ולא זה, הוא לא מופיע בשום רשימה. הבחור שאמר לי, אמר לי משמועות שהוא שמע. ואז אני ניגש לרן ואומר לו, רן, יש פה סיטואציה כזאת וכזאת, אם אתה יכול, תשחרר אותי, אני הולך לחפש את אחי. לוי, סגן שלי נמצא, ייקח את הפיקוד על הפלוגה, לחצי הפלוגה שנמצאת, ורן אומר, לך חפש את אחיך. ואז אני, עם הצוות שלי, עם הג'יפ שלי... בואו רגע נדקדק, באותו זמן, נדמה לי שגם אחיו של רן כבר היה בין ההרוגים. אחיו של רן הבין את סדרי העדיפויות. האחיו של רן נהרג ביום שלישי. לא, כן, אני שואל ככה, כאשר רן אמר לך, הוא כבר ידע, לכן היה לו פרופורציות. כן, ודאי. ואז אני נפרד מהפלוגה, ומתחיל את החיפושים. אני יודע שהם היו באזור בלוזה. אני מוצא את מפקד הגדוד בטסה. אח שלך, שמעון, מה הוא היה? הוא היה מ"מ בחטיבה 401. שהייתה ת"פ 14 בקו. הוא היה סדירניק? כן, הוא היה סדיר. התחלתי לחפש אותו, אני מוצא את השליש של הגדוד, ויש מהפלוגה שלו, אני מוצא את הפקיד של הפלוגה, והסיפור שלהם, מה שאנחנו יודעים, זה היה צוות שנחלץ מהמוצבים אורקל ולחצנית, שהיו המוצבים הצפוניים ביותר בתעלת סואץ. הוא היה בצוות, והצוות הזה נתקל בכוחותינו והוא נהרג.
ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, קודם כל אני עולה צפונה לכיוון בלוזה, ואם הוא נהרג שם, אז יכול להיות שאני מוצא את הרופא, את האגד שהוא הגיע לשם והוא נפגע. ואני מוצא קודם בטקטיה את המחנה שבהם הם היו, ואני מוצא את הארגז שלו. ארגז האישי. הארגז האישי, שהוא פרוץ, ואני לא מוצא דברים שיש בו, אבל אני מקבל את השיבוץ הקרבי של הטנק שלו מהפקיד של הפלוגה. יש לי את כל זה מתועד באיזשהו... ואז אני הולך לתאגדים בלוזה, ואני עובר על רשימות, והשם שלו לא מופיע בשום רשימה. והאזור נכבש על ידי המצרים, כל הגזרה הצפונית, כל האזור של הביצות, מקנטרה וצפונה. ואז אני מוצא בסוף, אני עובר בבתי החולים, בסורוקה ובאשקלון ובשיבה, מחפש את השרידים מהגדוד, מגדוד 9, שבעצם הגדוד התפרק ביום הראשון, למעט מחלקת טנקים שישבה בבודפסט. ובסוף החיפושים שלי אני מוצא את הטען קשר שלו. הוא גר בהוד השרון, אני מוצא אותו אצל בן דוד, סיפור, והסיפור הוא כזה, הסיפור שלו הוא שמעון הוביל את הפלוגה מקטיה לעבר מוצבים, בדרכים הסלולות, בביצות. הם נתקלו בחוליות קומנדו של המצרים, הוא עבר חוליה, 2, לא יודע כמה, ונפגע בראש מצרור כשהוא היה חשוף בצריה, הוא נפל, הוא נהרג, ככה הוא אומר לי. אנחנו הגענו לתוך אורקל, ושם שלמה ארמן, שהיה סמל שלו, והיה במחלקה, במקום, עלה לראות מה מצבו, ואמר שאין מה לעשות, תשאירו אותו בטנק. אני לא זוכר בדיוק את זה, אבל הטנק נפגע מירי של טנקים מהצד השני, מהצד המצרי, כשהוא היה במקום ונשרף. שלמה ארמן למחרת בלילה, יצא עם טנק ושני זחלדים, עם אלה שניסו לפרוץ בחזרה ולצאת לכיוון קנטרה, ונתקלו בדרך בכמה בחוליות אויב, וטנקים, הם נפגעו והם פשוט, עם 8 אנשים, חצה את הביצות, הלכו והגיעו עד תעוז בשם יורם. בתעוז הזה היו חיילי מילואים, טנקיסטים, וצעקו שם, משם, והם צעקו, אנחנו חיילים ישראלים. ופתחו עליהם באש מהטנקים, נהרגו שם שלמה ארמן ועוד חייל, נהרגו מאש כוחותינו, וטען קשר של שמעון נשאר בחיים, בהלם. ואותו ראובן רוסקיס, אותו מצאתי, וראובן רוסקיס סיפר לי את הסיפור הזה. אני לא מצאתי אף אחד אחר מהצוות שלו, בצוות היו עוד דוד אליאס, שהיה התותחן, דורון בן שמעון, שהיה הנהג, מהשיוען שפטונים. הסתבר שדוד אליאס נפל בשבי, במוצב, הוא נכנס לתוך המוצב, ונפל בשבי יחד עם אנשי המוצב שנפלו בשבי, ודורון בן שמעון עלה על איזה טנק לבד, ודהר יום לפני
לאורך הציר והגיע עד קנטרה לבד. עם הידיעה שמה שהנתונים, מה ששמעתי, גם ממה ששמעתי מאנשי הגדוד שלו, שהם חשבו שהוא נהרג במסע דרך הביצות. והפרטים ששמעתי מרובן רוסקיס, הסתבר לי בדיעבד ששמעון נהרג קודם, אבל הבנתי מזה ששמעון נהרג. התלבטתי מה לעשות, ובעצתו של אותו שמחה פרידמן שלא נתן לי להרים את הטלפון, הוא אמר לי, אני חושב בוא נדבר עם הרב גורן. דיברתי בטלפון עם הרב גורן, והרב אחרי ששמע את הדברים שסיפרתי לו, אמר לי, תשמע, אתה צריך לקרוא הקריאה ולשבת שבעה, לספר להורים שלך. עד אז ההורים לא ידעו. ההורים לא ידעו. ההורים שאלו אותי, הגעתי, אז הייתה כבר הפסקת אש, הכל לקח סדר גודל של שבוע, 10 ימים, אחרי שנודע לי כל זה שהוא נהרג, עליתי לתל שמס, אחי הצעיר, היה בתל שמס, הוא היה בקורס מ"כים של הנחל, הוצאתי אותו משם, השארתי אותו אצל איזה חבר בעפולה, חזרתי לשבת ולהוריי אמרתי, אני עוד לא זיהיתי את הכל, חלק מהיחידה עבר מעבר לתעלה, עם חטיבה 14, אני צריך עוד להשלים את הבדיקות. אבל במוצאי שבת דיברתי עם הרב גורן, והרב גורן אמר לי את הדברים האלה, קראתי להוריי. עדיין... הוריי לא יודעים. לא, עדיין לא היה לכם שום דבר ביד. אין לנו שום דבר. אמרתי להם, עכשיו אני יכול להגיד לכם, עד כמה שאני יכול להגיד לכם בוודאות, אבל שוחחתי עם מי שצריך לשוחח וקיבלתי הנחיות שאנחנו צריכים לשבת שבעה. לא קל. אוקיי. א', לקבל החלטה שאתה אומר את זה, ב', לבשר להוריך. יושבים משבעה, אבל אין לוויה. אין לוויה. סיטואציה. נהדר. השטח כבוש על ידי המצרים. אתה הגעת הביתה לטירת צבי? כן. האם בשלב הזה צה"ל היה מעורב? צה"ל היה מפוזר, הגדוד היה מפוזר. לא, אני מתכוון בנוהלי השבעה. האם היה איזה מישהו נציג? זה היה כרגע, זה היה לא רסמי כאילו. לא רסמי, מבחינת הצבא. רסמית, מבחינת הצבא, הצבא לא מעורב, הצבא לא יודע. הגדוד מפוזר, המג"ד נמצא, מתחיל לחפש את עצמו. בוא רק נגיד עוד דבר, שלמה גורן כבר לא היה בצבא באותו זמן, הוא היה אחרי הצבא, הוא לא היה הרב הראשי. נכון, במלחמה. נכון. שמחה פרידמן, שהיה, נדמה לי אז חבר כנסת, והיה גם איש המוסמך ההלכה, אמר לי בוא נתייעץ איתו. ועם שבעה, אנחנו קמים מהשבעה, אחרי שבועיים אנחנו מקבלים הודעה שיבוא אלינו מהצבא ומגיע מג"ד, יום טוב תמיר. ויום טוב תמיר בא, נכנסים לדירה והוא אומר, בנכם שמעון שפריגר נהדר. אנחנו אומרים לו, אנחנו יודעים שהוא נהרג. אנחנו ישבנו שבעה לפני 2-3. וזה איפה שהתחיל הצבא להיות מעורב. היו יחסים טובים מאוד עם יום טוב תמיר. נאמר, הוריי הבינו את הסיטואציה שהקיפה בעצם עוד משפחות, אבל זה היה קשה מאוד.
והם נחזו בתקווה שאני טועה. יש סיטואציה לא פשוטה להורים שלך, מתי הגיעה הוודאות, אם בכלל? כן. הוודאות הגיעה אחרי 7 חודשים. אחרי 7 חודשים התקשרו אלינו מהצבא, והודיעו שבמסגרת חילופי השבויים והגופות נמצאה הגופה של שמעון במקום שהוגדר. בינתיים היה לנו מיקום מדויק של הטנק, חבר שלנו שהוא היה טייס בחיל האוויר, פשוט עשה לנו צילום של המקום, הביא לנו תצה, אבל הוריי עברו כל הזמן על כל תמונה שהגיעה משבויים שאפשר היה לגלות משהו, נדמה היה להם שהם ראו מישהו דומה ומשהו יותר. אחרי 7 חודשים הגיע אהרון, עשינו לוויה והשתתפו גם מהגדוד. כן, אנחנו בתום השבעה, הוריי החליטו שחוזרים לסדר היום. ואני חזרתי לשירות. חזרת לרמה? חזרתי לרמת הגולן, ביקרתי קצת יותר בבית, כבר היינו בתקופת ההתשה, אנחנו השתחררנו במאי. ביום עצמאות. משהו כזה, ערב יום העצמאות נדמה לי. חזרתי לביתי, זה לא היה קל, אשתי אומרת לי, שמע, חיינו לבד, אל תתחיל לעשות לנו סדרים פה, אתה... הביתה המשכתי, נבחרתי לקדנציה נוספת של 2 כמרכז משק. בהמשך למדתי בבר אילן. אמרתי, אני רוצה לגמור תואר אקדמי, לא מדרשת רופאים, שעשיתי לפני שהייתי מרכז משק. בשנה השלישית פנו אליי מתנועת בני עקיבא וביקשו ממני לעשות שליחות באירופה, להיות שליח מרכזי של בני עקיבא באירופה. אמרתי, אני צריך לשבת בפריז, אני לא יודע מילה צרפתית. אמרו לי, יהיה בסדר, אתה תלמד, אבל אתה גם לא צריך כל כך צרפתית, כי אתה צריך להיות ממונה על התנועה באירופה. בסדר, אז יצאנו, היינו 2.5 בפריז, חזרנו מפריז, ואז בקיבוץ הטילו עליי לנהל את המפעל של מוצרי הבשר. ניהלתי את המפעל 2, ואז החלטנו שאנחנו מיצינו את החלק של הקיבוץ, ואנחנו עוזבים את הקיבוץ. לא הורדתי את הכיפה. אז אני פעם עם פעם בלי, אני בימים אלה מתקשה להזדהות עם מה שנקרא הציונות הדתית וכו', אז עזבנו את הקיבוץ ועברתי מספר תפקידי ניהול של, התחלתי כמנהל בסניף ביטוח, חבר שהיה בקבוצת סהר, אחיה אהרון, לימים טייס שנפל במלחמת לבנון, אז משך אותי להיכנס לקבוצה, אמר לי, תתחיל בביטוח, אחרי זה תצטרף אליי לעסקים. בהמשך הפעלתי וניהלתי את פרי ניר במשך כ2, עד שהבעלים, מושבי הצפון, קרסו והגיעו לחדלות פירעון. משם עברתי לנהל את יפאורה, חברה לייצור ושיווק משקאות קלים, במשך 4 שנים. במסגרת של החברה לישראל, ביקשו ממני לעבור לחברה לטלוויזיה בכבלים, ניהלתי אחת מ5 חברות זכייניות של טלוויזיה בכללי, ב-ICS, שיניתי את השם לשם עברי, עידן. החברה היו לה 3 אזורי זיכיון, אזור הדרום, באר שבע, דימונה, ערד, רחובות ונס ציונה באזור הזה, ועכו נהריה בצפון. 7 שנים שם,
3 שנים אחרי זה הייתי במילגם, חברה שנותנת שירותים לרשויות מקומיות, היום מוכרת גם כפנגו, והחברה הזאת כבר מחזיקה את, נדמה לי, את בנק הדואר, חברה גדולה מאוד היום, אז היא הייתה פחות גדולה, אבל היא הייתה חברה בהחלט מעניינת. ואחרי זה ניהלתי את כרומגן, שער העמקים, 2004 עד סוף 2008. והתפקיד האחרון שעשיתי זה היה מנכ"ל של החברה הכלכלית לפיתוח דרום השרון וחברת השבת מי קולחים של דרום השרון. היום אני דייר בדיור מוגן מזה 4.5 שנים, פלס מודיעין. אני פה יושב ראש של ועד הדיירים, ואני גם ממלא מקום יושבת ראש של העמותה הארצית לדיירי הדיור המוגן בישראל. עיקר התפקיד שלנו זה להגן על זכויות של הדיירים אל מול בעלי הבתים והבעלים. בדרך כלל אנחנו מצליחים לעשות את זה ברוח טובה, אבל יש דברים שהענף הזה פשוט שהוקם על ידי יזמים פרטיים, וישר כוחם על כך שהקימו פתרון מסוים לאנשים בגיל השלישי, אבל יש להם לפעמים אינטרסים שמקשים קצת על זכויות הדיירים, ותפקידנו להעביר את התקנות והחוקים שיאפשרו לנו לחיות בצורה טובה ומסודרת. כמו שאתה רואה, אנחנו חיים במצב בהחלט טוב. הלוואי על כל ישראל שיוכלו להרשות לעצמם. זאת תמונת המשפחה, בני המשפחה שלי. אני ואשתי יושבים, ומסביבנו 4 הילדים שלנו, 2 כלות, 2 חתנים, 15 נכדים ונין אחד על הברכיים של אשתי. זו תמונה של טנקים שפרוסים במרחב המובלעת הסורית. אני לא זוכר בדיוק איפה. אני חושב שזה צילום שלי, כי אני רואה כאן את האנטנה של הג'יפ, ואני מניח. זו האנדרטה של הנגמ"ש שנפגע בגדוד 134, גדוד הסיור של חנני, שהיה בחניון, עליו ירד מטח הטילים. זה ברמת הגולן ליד העלייה לתל חזקה. כאן, במקום הזה, כאן קצביה. כאן ישבתי וטיווחתי על הטנקים, הפלוגה הסורית שהייתה כאן ליד עניים, המקום של עניים, כשהחטיבה שלנו הייתה כבר כאן על ציר, זה ציר הנפט, וכאן ציר המפלים. והמקום הזה, כאן הייתה התקפה של הטנקים, הפלוגה T-62 הסורית של רפעת אסד, שהגיע לכאן, משהו קצת בהחלט הזוי. זאת מפה, החיצים הירוקים מראים את התנועה של החטיבה, למעט גדוד 266, שהגיע לנפח, כאן על ציר הנפט, כאן גדוד 96, כאן גדוד 39, גדוד המילואים של חטיבה 188 שהצטרף אלינו ביום ראשון בשעה 11, וכאן גדוד 278 שהעלינו אותו ביום ראשון ב7:30 הגענו לאלעל. בהמשך הגדוד המשיך עם חטיבה 9 לחושניה והלאה. כאן אני ברמת הגולן בהתשה עם יוסי אגם שהיה רס"פ מוכשר מאוד מקיבוץ העוגן. זאת אנדרטת החטיבה ברמת הגולן, המקום שבו הייתה מפקדת החטיבה ומפקדת האוגדה ביומיים 3 הראשונים של הבלימה של הכוחות הסורים באזור ציר כביש בין חושניה לקצביה. כאן ביקור של משה דיין באזור מחולה, עליו פיקדתי, אני בצד ימין, רפול היה מח"ט הבקעה. זה היה בסביבות
ליד מחולה, כשדיברנו שם על איך בונים את ההאחזות, על התייחסות אל הפלסטינים שגרים בסביבה, והמעבר באום צוץ. זו תמונה של שמעון אחי בקורס קצינים. אלם חמד נפל בגיל 21 כשהיה מ"מ בגדוד 9, חטיבה 401 בגזרה הצפונית של תעלת סואץ. חיה אשתי, נפגשנו ב-1965 בקיבוץ עיר הצבי. חיה הגיעה במסגרת של גרעין נחל שבא להשלים את קיבוץ עיר הצבי, וכשהיא הגיעה ב-1965, בקיץ 1965, אני סיימתי קורס מ"כים וכבר הייתי רבת ומאוד גאה. אני נולדתי בחיפה, מרכז העיר, ברחוב הרצל, ובבית חולים שגם היה בית חולים קטן, פרטי, וגרתי בבית משותף של רוב המשפחה של אבא שלי, גרנו יחד באותה דירה, ואחרי כמה שנים אנחנו עברנו לקריות, לקריית שמואל. שם ההורים שלי רצו בית פרטי, אמא שלי היה לה חלומות, והיה לנו כל השנים בית יפה, מטופח, עם גינה. אני הלכתי לצבא, אני הייתי בנחל. אחותי הגדולה הייתה בצבא, אבא שלי היה איש צבא. בשנת 1969 ניסינו בקיבוץ עיר הצבי, בשנה שהייתה קשה, בשנות ההתשה, בחתונה שלנו, האורחים נאלצו לברוח די מהר מפאת ההתקפות של הקטיושות, ותוך כדי הזמן נולדו לנו 4 ילדים. הראשון נולד בשנת 1970, שמו בני, והוא קרוי על שמו של החבר הכי טוב של חגי, בן הכיתה שלו. מתוך 6 בנים שהם היו בכיתה, אחד מהם נהרג במלחמת 6 הימים. והבן שלנו קרוי על שמו בני בנימין. הוא היום עורך דין מאוד מצליח, מכובד, נחשב, ויש לו 4 ילדים, יש לו כבר נכד, ואנחנו סבא וסבתא רבא. הבת השנייה נולדה ב-1973, שמה הילה, והיא נולדה ערב מלחמת יום כיפור. כשהיא נולדה, חג היה במילואים באבו רודס, זמן קצר אחרי שהיא נולדה. כשהוא חזר, הוא יצא למלחמה וחזר במאי. הילדה בעצם בגיל 1.25 הוא בא להכיר אותה, לראות מי זאת הילדה שלי. ילדה שהיא אדריכלית, מצליחה, יש לה 5 ילדים, היא גרה בכפר הרועה. הבן הגדול דרך אגב גר בשוהם, והיא גרה בכפר הרועה, לא מושבניקית, אבל בהרחבה. והבן השלישי שלנו, שמעון, הוא קרוי על שם אח של חגי שנפל במלחמת יום כיפור, כך ששני הילדים שלנו קרויים על שם בני טירת צבי. תמיד אומרים לנו בקיבוץ, אתם קשורים לכאן בדם. ושמעון הוא גמר ביולוגיה תואר שני, אבל הוא היום עובד בחברת הבחירות, ואשתו מורה, ויש לו 3 ילדים. הבת הרביעית נולדה כבר בשנות הנחת, שמה דפנה, לאחר שעזבנו את הקיבוץ, והיא נולדה כבר בקריות, והיא היום פסיכולוגית שעובדת בשירות הפסיכולוגי של עיריית ירושלים, ויש לה 3 ילדים. יש לנו 15 נכדים ונין אחד. אנחנו מעולם לא היינו במשרה מלאה, כי כשנולדו הנכדים אז היינו אנשים עובדים, ואני עבדתי כל השנים במשרד החינוך וגם בתפקידים קצת יותר בכירים, והייתי צריכה מאוד לתמרן את הזמן. וגם אני החלטתי שאני לא סבתא שחוזרת להיות אימא, אלא אני מרי פופינס. אני הסבתא של הכיפים. ובאתי פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, באנו חגי ואני רק לעשות להם ימים טובים. החיים ממשיכים, היו לנו קייטנות יפהפיות, נסענו איתם לחול. הם ילדים שיודעים גם לזכור ולהיזכר
והמון הנאה בכל מה שהם זכו לקבל מאיתנו. רוצה להוסיף, אם אני יכולה, מילה אחת על ההורים של חגי. ההורים של חגי היו, מעבר לזה שהם היו חלוצים, ואהבו את ארץ ישראל והיו מוכנים למסור למענה את נשמתם, מעבר לכל, הם היו אנשים נפלאים. אמא של חגי הייתה האישה הכי נדיבה, הכי חמודה, הכי רחבת לב שהייתה בעמק בית שאן, ever. לא הייתה כזאת, וכולם גם יעידו על כך. זאת אומרת, היא הייתה מאוד ידועה, היא טיפלה בחיילים. לרוע מזלה, בסופו של דבר היא הפכה להיות אם שכולה, אבל גם בתקופה הזאת היא הייתה אישה שלא הטרידה אף אחד, היא תמיד אמרה לי, הכאב שלי הוא שלי. ואנחנו נמשיך לחיות את החיים כמו שהם. אישה מדהימה, שאני צמחתי בצל ההורים של חגי. אני חושב שהדבר המפתיע והמפליא בפעילות של החטיבה שלנו היה רצף המלחמות, הקרבות, שפשוט קשה לתאר. אני זוכר את הצוותים שבמשך 10 ימים רצופים, מהרגע שהתחלנו לבלום את הצבא הסורי ביום ראשון בבוקר, ועד 14 לחודש לזה, היו כל הזמן בקו ראשון. בדרך כלל בקרבות מהסוג הזה יש איזשהו מבנה של 2 לפנים, 1 לאחור, או 1 לפנים ו2 לאחור. יש החלפה של מי שנמצא בחזית. חטיבה 179 הייתה כל הזמן בחזית. האם אתם עבדתם נכון? ההחלטה מי נמצא בחזית ומי לא בחזית היא החלטה של לא, אני מדבר מבחינה מקצועית. מבחינה מקצועית קטונתי מלהעריך את העבודה של הטנקיסטים, אני חושב... לא, הסיירת. אנחנו קיבלנו מעט מאוד פקודות מתוכננות מראש, אלא הגבנו למצבים. חלק גדול מאוד היה פשוט לפי החלטות שלנו, של זאת אומרת, פחות עבדתם לפי הספר ויותר אילתורים? בהחלט, האילתורים היו, אבל הפעילות שעשינו, שהיא הייתה הובלה של דרגים, פינוי של פצועים, תצפיות, השתתפנו בהבטחת החניונים בלילות כדי צוותי הטנקים יוכלו לנוח ולישון, לתפוס מעט תנומה, אבל פקודות מתוכננות ודברים זה היו מעט מאוד. אני חושב שאנחנו למדנו לקח, אני לא יודע אם הלקחים האלה עוברים היום. אני חושב שיש לנו הרבה מה לעשות, לחקור וכו', כדי להסיק מסקנות. אני אישית חושב שלא נערכנו נכון, בנינו מחנות לאורך הגבול עוטף עזה ולא בנינו מוצבים, ולכן המחנות האלה לא יכלו לבלום את הנוח'בה. אני רוצה להגיד משהו שאני בדרך כלל לא אומר. אני רגיל ברעיונות שאני עושה שיש להם אורך מסוים. ואני רוצה להגיד, גם אמרתי לך קודם, שהפרויקט הזה קיים כבר איזה 7 שנים, ואני לא מבין איך עד היום אתה לא התראיינת. המילה הכי קרובה לתאר את מה שאני מרגיש ברעיונתך זה צמרמורת. גם איך שאתה מדבר, גם איך שאתה מתאר, גם כתור אח שקול, והמסמך איתך מבחינתי הוא יוצא דופן באותנטיות שלו, ואני באמת לא מבין איך אתה עברת מתחת לרדאר בעדות שלך, אבל מוטב מאוחר מאשר אף פעם, כמו שנאמר, והסיפור שלך הוא נדבך יוצא מהכלל במארג הכללי של הפרויקט הזה שנקרא תיעוד מלחמת יום הכיפורים, וגם אתה, גם כאיש תעשייה לשעבר, עונה לי על
הגדרה שאתה נתת נקודת מבט, מה שנקרא מרצפת היצור. איך אני אומר כל הזמן, אם כל המלחמה זה אולם תעשייה גדול, אתה מייצג את האלה שהיו על הרצפה, על האדמה, על הראייה הבלתי אמצעית, המפוקחת. וזה כל כך חשוב, שאני שמח שאנחנו קיימנו את הרעיון הזה. לכן אני רוצה באמת, באמת מכל הלב, להודות לך על הרעיון היוצא דופן הזה. תודה רבה.